עמוס, רוצה לשמוע בדיחה? למה השוטר קפץ בין עץ לעץ? כי הוא היה בענף התנועה. עצים אולי לא מספרים בדיחות אחד לשני, אבל הם בהחלט מתקשרים ביניהם. מחקרים מראים כי עצים שנפגעו ממזיקים שונים מתחילים להפריש חומרי רעל שמטרתם להרחיק את המזיקים. אבל לא רק העץ שנפגע מפריש את חומרי הרעל, גם עצים שנמצאים במרחק של עד 100 מטרים ממנו מפרישים את אותם החומרים, למרות שהם בעצמם לא נפגעו. חומרי הרעל הם חומרים נדיפים ומשתחררים לאוויר ונקלטים בקולטנים מיוחדים בתאי העצים האחרים. זה ממש איתות על סכנה מתקרבת. בנוסף, עצים יכולים לתקשר גם באמצעות השורשים. במחקר מפורסם שתלו עצים באופן כזה שהם חלקו שורשים באותה אדמה עם עצים אחרים. כשעץ אחד נחשף לתנאי יובש וחום, הוא סגר את הפיוניות בעלים שלו, וזאת תגובה טבעית שמצמצמת את עיבוד המים מהעלים. אבל גם העץ שאיתו חלק שורשים סגר חלק מהפיוניות שלו, והוא בעצמו בכלל לא נחשף לתנאים האלה. וכך קרה גם לעצים אחרים בשרשרת, כי האות פשוט עבר בין השורשים מעץ לעץ לעץ. אז אם חשבתם שעצים לא מתקשרים ביניהם, תחשבו שוב. בחופשת פסח תתקיים במוזיאון המדע בירושלים פעילות בול עץ, סיפורים מהשורש לצמרת. בואו לשמוע על עצים, לעבוד עם עצים ולהכיר את ההשפעה העצומה שלהם על העולם. חפשו בול עץ, מוזיאון המדע בירושלים בגוגל. נתראה שם!